מוריי ורבותיי, הערב הזה הוא ערב גדול. הערב הזה הוא יום ההילולה של בעל הזרע שמשון, פרשת שופטים, וב באלול. ממש הלילה הזה, בדקות האלו התחלנו את ההילולה של הזרע שמשון. זכותו תגן עלינו, רבי שמשון חיים בן הרב נחמן מיכאל, שהלילה הזה הוא הזמן המסוגל שכל אחד יכול לבקש ולהתפלל. ברוך השם, בלילה הזה אנחנו סוגרים שנתיים לשיעור הזה כאן בזרע שמשון. לפני שנתיים, בדיוק ביום הזה, יום חמישי, וב באלול, התחלנו את השיעור בזרע שמשון וזכינו בעזרת השם יתברך לסגור מעגל. היום הזה הוא יום שמחה גדולה מאוד, לא רק לזה שהשיעור ברוך השם קם כשנתיים, אלא בסייעתא דשמיא הוצאנו ספר ביאור על הזרע שמשון. הרבה מאוד אנשים לומדים את הזרע שמשון וקצת מתקשים להבין את המילים שלו. אחרי הכל, הוא כתב את זה בשפה לפעמים קצת גבוהה ופחות מוכרת. השיעורים שנאמרו כאן בדיבוק חברים, הרבה מאוד מהמשתתפים ביקשו, אם אפשר, שהדברים גם יהיו כתובים, וברוך השם, עוד זכינו להוציא, היום, ליום ההילולה, זכינו להוציא את הספר מעבר לסגולה. למה קראנו לו מעבר לסגולה? הסיבה היא, הרבה אנשים לקחו את הספר זרע שמשון, ושמו אותו בארון, אמרו שזה יהיה סגולה. לא מצליחים ללמוד, לפחות שיהיה סגולה בארון. אמרנו שהספר הזה, הרצון של המחבר היה שילמדו. לא שזה יהיה בארון. מעבר לסגולה. כדי שכל אחד ואחד יוכל בשפה שווה לכל נפש, יוכל ללמוד בספר, להבין את הדברים. כמובן, הבאנו פה גם את המקורות, מאותר בהסכמותיהם של גדולי ישראל, שנתנו המלצתם החמה על הספר, על הביורים. וזה בסייעתא דשמיא, זכינו, היה הרבה עיכובים. אבל ברוך השם, אני לא האמנתי שזה יצא לכבוד ההילולה, אבל ברוך השם זכינו שהספר יצא לכבוד ההילולה, הספר מעבר לסגולה. אנחנו כמובן גם כן בעזרת השם יתברך בסיום של החידוש, אנחנו נדליק נר נשמה מיוחד. הנר הזה נכתב גם כן נר זרע שמשון, נר נשמה מיוחד לעילוי נשמה של הזרע שמשון ביום הדהילולה. אז מיד נדליק את הנר, נעשה השכבה. כל אחד, מי שיכול בבית להדליק נר, יחלקו פה תכף נרות. מי שיוכל להדליק נר לעילוי נשמתו של המחבר, לבקש בקשה, כן. וגם כן, מי שיכול לברך בבית ברכות, מזונות, או לזכות אנשים אחרים בכל מיני מקומות, לזכות אותם שיעשו ברכות לעילוי נשמתו של הזרע שמשון, יש בזה מעלה גדולה. למה? כי כתוב שעיקר עליית הנשמה של המנוח זה שאומרים דברי תורה וברכות. אז ברוך השם, דברי תורה יש וגם ברכות יש כאן. כל מי שיכול יעשה גם בבית להגדיל תורה ולהאדירה. טוב, אז נאמר חידוש קטן מתוך הזרע שמשון, פרשת שופטים, חידוש זין. הזרע שמשון מביא שבנביא מסופר שכאשר אבשלום מרד בדוד המלך, דוד המלך נאלץ לברוח והיו איתו 600 אנשים. אגב, רובם ככולם היו משבט גד. הם האמינו בדוד המלך. הם היו איתו ביחד. הם ברחו ואבשלום נכנס לירושלים. עם אבשלום היה יועץ שקראו לו אחיתופל. זה היה השם של היועץ. והוא יעץ לאבשלום ואמר לו, אל תשב על הכיסא. קח 12,000 איש. לאבא שלך יש 600 אנשים. קח 12,000 איש עוד הלילה, צא, תרדוף אחרי אבא שלך ותהרוג אותו. רק אז תוכל לשבת רגוע, כי אתה לא מכיר את אבא שלך. מספיק לו לילה אחד, והוא מתאושש. ליבו לב ארי, כמו לב של אריה. היום, אם תרדוף אחריו, תוכל לו. מחר, הוא כבר יחזיר מלחמה השערה, תיזהר ממנו. כתוב שדוד המלך התפלל באותה שעה, ריבונו של עולם, אפר נא את עצת אחיתופל, שהבן שלי לא ישמע בקולו, כי הוא ידע שהעצה של אחיתופל נכונה, הוא מנתח את המצב נכון. הקדוש ברוך הוא שמע את תפילתו. אבשלום לא קיבל את עצת אחיתופל, הוא ראה בזה קצת פרנויה. מה קרה? יש לי 12,000 איש, נרדוף אחרי 600 אנשים, היום בלילה, מחר בבוקר. ביג דיל, זה לא כל כך משנה. אבל זה כן היה משנה. אבשלום נהרג במלחמה, המרד התבטל, ודוד המלך חוזר בחזרה לירושלים, לא כמנצח, אלא על פי בקשתם של עם ישראל שרצו בחזרה שדוד המלך יחזור. אבל כאן מספר הנביא שקרה איזשהו אירוע שקצת העיב על השמחה. בזמן שדוד המלך ברח, הגיע אליו בן אדם
שקראו לו בשם ציווה. זה היה השם שלו, ציווה. צדיק י' ב' א'. ציווה היה עבד של מפיבושת בן יהונתן. הרי דוד ויהונתן היו חברים מאוד מאוד טובים. ודוד נשבע לדאוג ליהונתן ולזרעו, גם לילדים שלו, בקשר ואהבת אמונים שהיה בינו לבין דוד המלך. יהונתן נהרג במלחמה, תקופה מאוד מוקדמת, ודוד המלך מאוד שמר כבוד למפיבושת, הבן של יהונתן, בגלל השבועה. והנה עכשיו הגיע העבד של מפיבושת, והביא חמורים עם שתייה ועם כיבוד ואוכל לכל החיילים של דוד המלך. אז דוד המלך אומר לו, איפה אדונך? למה מפיבושת לא בא איתך? אומר ציווה לדוד המלך, כי מפיבושת לא רוצה לבוא. מפיבושת עכשיו שמח. הוא אומר, הנה, דוד המלך ברח. אולי יחזירו את המלוכה למשפחת שאול, ואז יהפכו אותי להיות המלך. אני שמח שהוא ברח. אבל אני, אומר לו ציווה, לא אהבתי את העניין. לקחתי חמורים עם אוכל, עם שתייה, ובאתי להביא לך, כי אני מבין את המצוקה. אני נותרתי נאמן לך. האדון שלי לא בא, כי הוא בגד בך. אמר לו דוד המלך, בעזרת השם, שאני אחזור מהקרב, אתה תקבל את כל הרכוש של מפיבושת. אני מנשל את האדון ונותן לעבד את כל הרכוש של האדון שלו. תודה רבה, תודה רבה. כשהסתיימה המלחמה, דוד המלך חוזר לירושלים, והוא בא לקיים את ההבטחה. אבל אז הופיע מפיבושת, ואומר לו, אדוני המלך, אני מאוד שמח שבאת, אבל שמעתי שאתה נותן את הרכוש שלי לעבד שלי? למה? אומר הנביא שמה שקרה שמה, זה שמפיבושת באמת שמר אמונים לדוד המלך. מפיבושת היה נכה. בגיל צעיר מאוד, האומנת שלו החזיקה אותו ונפלה, וכנראה הוא קיבל מכה בעמוד השדרה, ופשוט הוא נהיה משותק לכל החיים. הוא לא יכול היה ללכת. העבד היה לוקח אותו לכל מקום, ופשוט העבד ברח לו. הוא אומר, אני ביקשתי ממנו, תחכה לי, אני רוצה לבוא. ההוא המיס את החמורים, השאיר אותו על המדרכה, ברח. הוא אומר, איך אתה רוצה שאני אגיע? הנה תראה, אני לא הסתפרתי, לא סידרתי את הזקן, לא, אני בבגדי אבלות, כל זמן שאתה היית בגלות, אני ממתין לך. זה התודה רבה שאני מקבל, שאתה דוד המלך חוזר ומנשל אותי מהרכוש, ונותן לעבד הרמאי הזה, נותן לו את הכל. אומר לו דוד המלך, תעצור, תעצור, תעצור פה. כבר אמרתי, אתה וציווה תחלקו את השדה. פה דוד המלך אמר, לא אמר את הכל, הוא אמר חצי חצי. המפרשים כותבים, מה היה פה העניין? דוד המלך היה לא באמת ידע מה הסיבה שמפיבושת נמצא בבגדי אבלות. יכול להיות לזה פרשנות, יכולה להיות לזה פרשנות אחת, שהוא באמת מתאבל שדוד המלך היה בצער. אבל גם יכולה להיות פרשנות שנייה, שהוא מאוד מצטער שהוא לא זכה להיות מלך. ועכשיו שהוא ראה שדוד חזר, אז הוא אומר, נו, מה אני אפסיד? ניגש אליו ומדבר איתו. אמר דוד המלך, בוא נעשה ניסיון. אני אגיד לו שחצי מהרכוש הולך עכשיו לעבד. בוא נראה איך הוא יגיב. אם הוא באמת מקבל את מה שאני אומר, הוא יגיב בהכנעה. אבל אם הוא באמת מורד בי, הוא אמור להגיב בצורה, לגלות עוד הפעם את הפרצוף האמיתי שלו. על פי דברי הנביא, משמע שבאמת ציווה היה הרמאי הגדול. הוא סידר את האדון שלו. אבל דוד המלך לא יכול היה לדעת את הדברים האלו, אז הוא עשה את המבדק בשטח. מה הייתה התגובה של מפיבושת? אמר לו מפיבושת, למה אתה נותן לו חצי? תן לו את הכל! תן לעבד את הכל! העיקר שבאת לפה בשלום. מה זה המשפט הזה? הגמרא אומרת שהייתה כאן התפרצות. הוא אמר, אני לא כועס עליך, דוד המלך, שאתה נותן לו לציווה, נותן לו את הרכוש שלי. יש לי תערומת על בורא עולם. למה החזיר אותך בשלום מהמלחמה? למה לא נהרגת במלחמה? אין לי טענות. חזרת, חזרת, אתה עושה מה שאתה רוצה. אבל למה בורא עולם החזיר אותך בשלום? כך הוא אמר לו. במילים אחרות, הוא תקף את דוד המלך. אומרת הגמרא שבאותו מעמד יצא בת קול מן השמיים. גמרא במסכת שבת, דף נון ה' עמוד ב'. אומרת הגמרא, באותו המעמד יצאה בת קול מן השמיים ואמרה למפיבושת, ניצה בר ניצה. ניצה זה מלשון ניצים, רבים, כמו
מריב, יריב בן יריב, זאת אומרת, אדם שמעורר מריבות, בן של מעורר מריבות, ניצה בר ניצה. אתה יש לך תערומת על הקדוש ברוך הוא, כמו שלסבא שלך, שאול, היה לו תערומת על הקדוש ברוך הוא, וזה מה שכתוב שכאשר שאול הלך להרוג את העמלקים על פי ציווי השם, כתוב וירב בנחל, רב על עסקי נחל, כך אומרת הגמרא במסכת סוטה. עד כאן דברי הגמרא. הקטע האחרון לא מובן בכלל. ניצה, בר ניצה, מה שאול, העמלק, איך נכנס פה לכל הבלגן הזה שאול והעמלק? יש לו תערומת על בורא עולם, למה דוד המלך עושה פה דין לא כשר? זהו, מה עכשיו נכנס פה שאול לכל הסיפור הזה? כך שואל הזרע שמשון. אומר הזרע שמשון תשובה מדהימה. אומר, תדע לך שכביכול דוד המלך קיבל לשון הרע. בא ציווה ודיבר על האדון שלו, ודוד המלך האמין לציווה. אז כביכול, לפי דרגתו, כך אומר שמואל בגמרא, שדוד המלך קיבל לשון הרע. כך אומרת הגמרא. אומר הזרע שמשון, על פי הירושלמי במסכת פאה, פרק א' הלכה א', שם כתוב שבדורו של אחאב, שהיו עובדי עבודה זרה, יוצאים למלחמה, כולם חוזרים בשלום. תמיד מנצחים. למה? כי לא היה ביניהם אנשים שדיברו לשון הרע. בדורו של דוד, היו יוצאים למלחמה, אנשים היו מתים. למה? כי היו ביניהם בעלי לשון הרע. ולשון הרע, כידוע, פוגע בזה שמדבר, ובזה שמקבל. כך אומרת הגמרא בערכין. אז בא מפיבושת ואומר, אתה דוד המלך קיבלת לשון הרע. אתה היית צריך למות במלחמה. אבל אני לא בא אליך בטענות. כי אתה דוד המלך חזרת מהמלחמה בחיים. אז אם חזרת בחיים, מבחינתך לא היה פה לשון הרע. כי הרי אם היה לשון הרע, חס וחלילה, היית נפגע. מזה שחזרת בחיים, אז אתה אומר לעצמך, כנראה שציווה דובר אמת. והראיה שלא קרה לי כלום. לא עליך יש לי טענה אשר באת בשלום. אבל יש לי טענה, הרי בורא עולם יודע שציווה הזה היה רמאי. הוא יודע שציווה דיבר לשון הרע. למה הוא החזיר אותך בשלום? למה הקדוש ברוך הוא שינה פה את המערכת? יצא בת קול מן השמיים ואמרה לו, אני אגיד לך מה התשובה. אתה רוצה דין מיידי. בשמיים, גם אם בן אדם עובר עבירה, לא עושים איתו משפט מיידי. לפעמים ממתינים, אולי יצא ממנו מישהו טוב, נותנים לו עוד חיים. לפעמים אולי הוא יחזור בתשובה. רגע, רגע, יש עתיד, יש גם המשך. מה זאת אומרת לדרוש דין מיידי? אלא מה? אתה אומר, לא מסתכלים על העתיד, מסתכלים רק על נקודת ההווה. סבא שלך, שאול, אמר בדיוק להפך. שבאו להרוג את העמלקים, אמר שאול, מה, למה להרוג את כולם? יש פה אנשים, אולי יצא מהם משהו טוב. ולכן הוא לא הרג את כל העמלקים, כי אולי יצא מהעמלק משהו טוב. אז הסבא שלך עבר על ציווי הבורא, כי אולי בעתיד יהיה משהו טוב. אתה בא בטענות לבורא עולם, כי אתה אומר, אני לא מסתכל על העתיד, אני מסתכל על ההווה. זה אומר אחד מהשניים, או שאתה צודק, או שסבא שלך צודק. אבל שניכם בוודאי לא צודקים. אלא מה? אתם עושים מריבה, ניצה, ניצה, בר ניצה. מריבה בין בנו של עושה מריבה. וזה למעשה מה שהיה שם העניין הזה. חז"ל אומרים שכמובן, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. אבל רואים מה זה שאדם יש לו תערומת על בורא עולם. למה אתה עושה ולמה? אומר הזרע שמשון, צריך לדעת שהמערכת היא הרבה יותר רחבה. לפעמים אדם עושה מצווה ולא מקבל שכר מיד. ולפעמים בן אדם עושה עבירה ולא מקבל מיד עונש. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם ישוב בתשובה, שאדם יתעורר, ועל ידי ההתעוררות שלו, אנחנו זוכים בסייעתא דשמיא, אנחנו זוכים לקבל את הקדוש ברוך הוא זוכה לקבל אותנו בחסד וברחמים. החודש הזה הוא חודש אלול. חודש הרחמים והסליחות, וכמו שפתחתי, זה יום ההילולה של המחבר, וב באלול. אחרי שהוא היה חולה, הוא נפטר בגיל 72, הוא היה חולה במשך 26 ימים, 26 יום, כמניין שם הוויה ברוך הוא. ואז בוב באלול, המחבר נפטר לפני כ-300 שנים, נפטר המחבר בוב באלול. הזכות של הזרע שמשון, בעזרת השם, תעמוד לכל המשתתפים כולם, רבי שמשון חיים בן הרב נחמן מיכאל, שיהיה מליץ יושר בשמיים. אנחנו נעשה כרגע השכבה ונדליק נר
לעילוי נשמתו של הזרע שמשון. יש פה נרות נשמה מיוחדים שעליהם כתוב לעילוי נשמת הזרע שמשון. אז הרב שמואל דאג כאן לנרות נשמה. כל מי שרוצה יכול לקבל נר. קחו הביתה, תדליקו, תבקשו בקשה, זכותו של הצדיק בעזרת השם תעמוד לכולנו.